לא רואה אותך? שלום תושייה, חוגגות פה עד לבלעדייך, אבל לך, מזל טוב. תגידי איזה מילה. שלום תושייה, מזל טוב. תושייה, שימי לב, את יושבת איתנו כאן בשולחן, כמו שאת רואה. תמונה יפה, קצת מקושטשת, אין מה לעשות, את באמסטרדם, ככה זה. וביחד איתך בשולחן הבאנו עוד חברים שיגידו לך מה אנחנו חושבות על זה שאת בחול כשאנחנו פה חוגגות לך יום הולדת. אין נאמנות, אין אזרחות. מה שהוא אמר. וגורבצ'וב גם רוצה לומר מה שהוא אמר. ובגלל שלא רצינו רק לרדת אליי, חס וחלילה, כי אנחנו כן בסך הכל שמחות בשבילך שאת באמסטרדם. אוהבות אותך. אוהבות אותך כפרונה.